אנחנו רוצים את השולחן. יש לך עוד משהו לספר לנו? כן? כן. בבקשה. פחד ספורטים כל כך. ומשכים. מה את בואי תדבי? אבל מה את בואי תדבי? ומשכים. וגפה כל כך. הכל מתחיל. כל הכבוד לטלטל. הפחד קולה. שיקפי חוסר. איזה קצה שלו. את לא צריכה לי. השלך. אחר כך אני יכולה לראות את זה ביוטיוב. איזה חיקוקר. מרבית. זה של קופר. מרביצה. גבדכם. זה של קוקר. עכשיו את הולכת לישון? איזה עוד מעט. עוד מעט? אבל כבר מאוחר, טליה. עוד מעט. כבר 8:30. איך פעמיים. שלושה ימים. לי 3 ימים. אני שמעתי כל כך יפה. אני כל כך יפה. אני כל כך יפה. יפה. תקבותיכם. אני כל כך מהממת. אני קוקי קוסם מקל מים אוכלת תפוח אדמה. אכול שם לאכול אשאב ואכול כבודכם. החמור הקטן הלך אל הגן. טוב, אני חושב שהגיע הזמן ללכת לישון. לא, עכשיו. עכשיו. כולם קמים והולכים לישון. יאללה. נו, כולם קמים. אבל אבא אמר שצריך ללכת לישון, זה כבר מאוחר, גם אמא חושבת שצריך ללכת לישון. מה זה עוד מעט? כמה זמן? כולם קמים והולכים לישון. אחרון וזהו? נו. אחרון וזהו עבר. וזהו? זהו. וזהו? טוב, אז תגידי לכולם לילה טוב. שלום, לילה טוב ילדים. לילה טוב ילדים חמודים. זהו, עכשיו הולכים לישון. גמרנו.